החל מאסתי לאודר ועד פינק בגיל 19. הדוגמנית מאי תגר כבר כיכבה בשורה של קמפיינים בינלאומיים, יוקרתיים, והיא לא עוצרת. רגע לפני הגיוס לצהל אנחנו תפסנו אותה לשיחה על הסט של קמפיין חדש, יחד עם אבא שלה, ששומר עליה מקרוב. אני מאוד שמחה להצטלם לקמפיין בארץ, מקום שבו נולדתי ואני גר בו. הסיפור של מאי תגר הוא התגשמות החלום של נערות רבות בארץ ובעולם. יום אחד היא החליטה להיות דוגמנית, ובין לילה הפכה לכוכבת. תלמתי לטופשופ ולג'י-סטאר, כמה אדיטוריאלים, לג'י-קיו. לאחרונה נסעתי לניו יורק 3 חודשים, תלמתי שם לאסתי לאודר ולפינק. אני זוכרת ממש את האודישן לאסתי לאודר, זה היה יום שישי, ונפגשתי איתם בבוקר, ואז ממש אחרי איזה כמה שעות הסוכנות התקשרו אליי, ובדיוק עבדה לי הסוללה. אחרי זה שפתחתי את הטלפון הם התקשרו אליי בפייסטיים, והיה להם פרחים ובלונים ביד, ואז הם הודיעו לי שקיבלתי את אסתי לאודר. ובדיוק הייתי עם כמה חברים, אז זה היה ממש כיף, צעקתי כזה ברחוב משמחה. תגר בת ה-18.5 נחשבת לדבר הבא בעולם הדוגמנות הישראלי. את הקריירה התחילה בגיל 15, שקיבלה הצעה מסוכנות יולי להצטרף לשורותיה. חודש אחר כך היא כבר הייתה על המטוס בדרך ללונדון. ופרגנו לך בבית הספר? כן. כן? כן. מה? היה קצת קשה, אבל היינו אסרטיביים. הספסתי גם את הטיול לפולין, שזה היה די מבאס. עכשיו שאני חושבת על זה, גם אני די מצטערת על זה. פשוט ממש רציתי לעשות את זה, אז לא נתתי שום דבר להפריע לי. והורים אף פעם לא רצו, אבל בגלל שהיו לי סוכנות מאוד מוכרת וחזקה, אז הלכנו לפגישה ונתנו לזה צ'אנס. הוריה של מאי מגויסים היום לחלוטין לטובת הקריירה של הבת. אביה של מאי, שעלה לישראל בגיל 27 מדנמרק, מלווה אותה כמעט לכל יום צילום. פחות התלהבתי, אני חייב להגיד. אבל גם מאי וגם אמא שלה רצו את זה מאוד, אז לא היה לי כל כך מה לעשות. כשהתחלתי לדגמן, אז עזבתי את מגמת ביולוגיה, ואחרי זה ירדתי מ5 יחידות ל4 יחידות במתמטיקה, וכל פעם שאבא שלי ידע מזה, הוא אמר לי, מה? מה פתאום? אני לא מרשה את זה. כל פעם כזה שקצת הייתי צריכה לוותר על דברים בשביל הקריירה, היה לו קשה לקבל את זה. זה היה מלחיץ אולי. אחרי שראיתי איך היא מתנהגת עם צוות גדולה, וזה, היא עושה את זה בצורה מאוד מקצוענית. אף פעם לא נותן ספק בזה שהיא באה לעבודה ורק לעבודה. לא עושה חיבוק של האוברטמן. או שסתם דוגמה, שרצו לצלם איזה משהו איתה, היא אמרה, לא באה לי לצלם איזה. אז אומרים, לא, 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 אחר כך אומרת להם. ואחרי הסט אומרת, לא. בין הנסיעות התכופות לחול, תגר עובדת גם בארץ. הצטלמה בבגדי ים לבלייזר, כיכבה כנערת פלפל, ובימים אלה היא מצטלמת לגול בריא. סכומים, לא נדבר על זה, אבל זה מתגמל. אני חולת קניות, אז אני כן מבזבזת המון, אבל אני גם חוסכת. אני גם מאוד מודעת לחשבון בנק שלי ומה שקורה, ומיסים והכל. בהתחלה אמא שלי זאת שטיפלה לי בכספים, עד שהיא פשוט הושיבה אותי ואמרה לי, אני לא יכולה להפקיד לך יותר שקים, את צריכה לשבת עכשיו וללמוד בדיוק מה זה אומר. אני אתגייס, שזה ממש חשוב בבית. את לא פוחדת שזה יעצור לך את הקריירה? אני פוחדת, ברור, אבל אין ברירה. זה מאוד חשוב בעיניי, וזה מעשיר, וזה כיף, וזה זכות גדולה לתרום למדינה. מה עם בלזוג? יש? יש. 3 שנים, אנחנו בקשר, כן. ואיך הוא עם זה? הוא לא פוחד מתסמונת מלכת היופי, שבאמת הוא הכיר אותך לפני? לא, הוא הכיר אותי הרבה לפני שהתחלתי לדגמן, הוא הייתי במהלך כל התהליך הזה. הוא בא לבקר אותי המון, הוא מאוד תומך בזה, הוא מאוד מתגאה, הוא מאוד משחרר גם, זה לא אישיו. כאילו, רק שאני אצליח, זה מה שהוא חושב עליו. לא קינה, לא זה, לא את מסתלמת ככה, ואת ככה, אין את זה בכלל. מי שמע עלייך בצילומים? אמא. כן? כן.